גיא, בניגוד לכתבות באתר וואלה, שכולנו מבינים מה זה אומר, כתבה עלתה, כתבה הוסרה, בכל פעם שאומרים רפורמת השוק הסיטונאי, הפרדה מבנית, תשתיות הסיבים, אני מקבלת סחרחורת. זה כנראה ככה אצל רובנו. אז בואי ננסה להסביר את זה שלב אחרי שלב. עדי, לאיזה רשת סלולר את שייכת? לגולן טלקום, למה? את יודעת שאין להם בכלל תשתית תקשורת? שהם למעשה קונים מסלקום זמן אוויר ומוכרים לך שיחות וגלישה במחיר נמוך. זה דומה לרפורמה שהייתה בסלולר וחשבו להמשיך את זה לרשת האינטרנט הביתית. אבל שם זה הרבה יותר מסובך, כי צריך להגיע פיזית לכל בית, ויש רק שני ספקים שיש להם תשתית לזה, בזק והוט. אבי ברגר טען שהוא רצה לקדם את רפורמת השוק הסיטונאי יחד עם השר ארדן במשך זמן רב, ולכן הם התנו וכרכו את עסקת בזק יס בקיום הרפורמה. נכון, אבל במציאות הם לא עשו כלום. כשהשופטים שאלו את ברגר בדיון למה לא קרה כלום במשך שנה, הוא חזר ואמר שהוא הסתכל על הדברים בראייה כוללת. בקיצור, לא עשה כלום. מאז שפילבר נכנס לתפקידו עד סוף 2015, הוא הטיל על בזק קנסות בסך 17 מיליון שקלים. זו לא בדיוק הטבה. תראו, פילבר אמר בזמן אמת בדיוק מה שהוא רצה לעשות ולמה. חפשו ביוטיוב. פילבר מרצה על תשתיות דיגיטליות בישראל. זו הרצאה מאלפת שלו משנת 2016. פילבר מסביר שהתשתיות של בזק והוט לאינטרנט הן מיושנות ואיטיות. רפורמת השוק הסיטונאי אולי תוריד כמה שקלים לצרכן, אבל התוצאה שלה תהיה שבזק והוט לא ירצו להשקיע את המיליארדים שדרושים כדי ליצור רשת סיבים אופטיים מהירה הרבה יותר. ואין לממשלה דרך להכריח חברה עסקית להשקיע בתשתיות. פילבר משתמש מול בזק במקל, כי ראינו שהוא כנס אותה שוב ושוב, ומצד שני הוא מציע גזר, בכך שהוא דן איתה באפשרות לאחד את חברות הבנות שלה. ובתמורה לכך היא תניח סיבים אופטיים בכל רחבי הארץ, בהשקעה של מיליארדי שקלים. לטענתו של פילבר, זו גם הייתה הסיבה שנתניהו רצה את משרד התקשורת, להצליח לחבר ולהניע את כל הגורמים כדי להביא לפריסת הסיבים ושדרוג תשתיות המדינה. רק שבדיעבד אנו יודעים שהחקירות שהחלו ב-2017 דפקו את כל העסק ועצרו את מיזם הסיבים במשך שנים ארוכות, ורק בימים אלו סוף סוף זה מתחיל שוב לזוז. לאט יותר, מאוחר יותר, ובעלות יקרה הרבה יותר למדינה. פילבר טוען גם היום שהוא יכול היה להיות פופוליסט, להיכנס בבזק ובהוט, להכריח את כולם להוריד מחירים לרצפה. אבל התוצאה הייתה שאף חברה לא הייתה משקיעה בתשתיות החשובות של הסיבים האופטיים, ואין מישהו אחר שיכול היה לבצע את ההשקעות האלה, בטח לא המדינה. אפשר להתווכח עם הגישה שלו, אבל יש בה הרבה היגיון. זה היה לגמרי בתחום סמכותו, וזו בטח לא הייתה עבירה פלילית. כפי שלמדנו מתמלילי החקירה שהוסתרו מההגנה, פילבר אמר לראש צוות החקירה כי הסיבה שהחליט לא ללכת למשפט אלא לחתום על הסכם עד המדינה היא כלשונו. אין לי 3 שנים מיותרות ולא 2 מיליון שקלים מיותרים, אז חתמתי על ההסכם. אתה יודע, גיא, מה מדהים פה? שהפרקליטות כותבת שפילבר פעל להיטיב עם בזק ואלוביץ', בזמן שהוא הטיל על בזק קנסות. הם טוענים שהוא פעל מול אנשי בזק באופן חשאי, בזמן שכל הדברים שהוא הציע נאמרו בראיונות שהוא נתן בעיתונים ובהרצאות באוניברסיטת תל אביב. יכול להיות שגם פה הם משקרים? משקרים? טועים? מתרשלים? בכתב האישום? הפרקליטות? שלנו? לא יכול להיות.